אני רוצה להקדיש את השיר הבא לאהבת חיי. איזה יפה היה. לא חושבת שאת חייבת לי משהו? תסתכלי עליי. הסרטים לילה אחרון ותעשי בכאילו הוקרנו במסגרת פסטיבל הקולנוע לסבית קטלנית שהתקיים לאחרונה. הפסטיבל שהתחיל לפני 8 שנים מהווה את הבמה המרכזית לנרטיבים לסביים בקולנוע הישראלי. הערב אנחנו חוגגות את עצמנו, את הקולנוע הישראלי. אנחנו חוגגות את הסרטים שלנו, את ההשפעה הבינלאומית שלו, והתרומה האדירה שלו לגיוון הנרטיב של הקולנוע הישראלי בכללותו. הסרטים שמוצגים כאן היום אינם עומדים למבחן בסטנדרטים של קולנוע להט"בי בלבד, אלא מצליחים במדדים של תעשיית הקולנוע הישראלית כולה. הרעיון הפסטיבל עלה אצל דן עזיב וענת ניר לפני 8 שנים, בגלל שחברות שלנו עושות הרבה סרטים. אבל הם לא הקרינו אותם בזמנו במסגרת יהודית שדיברה על קולנוע לסבי. ואז הם אמרו, אוקיי, כל החברות שלנו עושות סרטים לסביים, אולי נקרין אותם. בעצם איפשהו, בידיעה שאין איפה לראות קולנוע לסבי. אין. אני כנערה לסבית לא היה לי קולנוע ללכת אליו ולראות מה זו אהבה בין שתי נשים. ראיתי אהבה הטרונורמטיבית בלבד, ולא היה לי שום מקום שבו אני יכולה לראות את עצמי ולהזדהות. ייצוגים על מסך זה משהו שעוזר לך לבנות את האישיות שלך, את הזהות שלך. עוזר לך להרגיש לא לבד נגיד. אם את לא קיימת באמנות ובתרבות, את לא קיימת. מבחינתי, אם אני עושה מערכות יחסים עם נשים, אז זה משהו שאני בוחרת לשים על המסך, כי זה הכי טבעי לי, ואני מרגישה שאני יודעת על מה אני מדברת, ושאני יכולה להציג משהו שהוא אמיתי וקרוב. מה שהיה לי מאוד מאוד חשוב בסרט שלי, הדמויות שלי מתמודדות עם הרבה בעיות, בעצם חובות חוויות אנושיות שכל צופה יכול להזדהות איתם. הם בשום צורה לא, הלסביות שלהם היא בשום צורה לא בעיה. זאת אומרת, אף אחת שם לא צריכה לצאת מהארון, אין לאף אחד בעיה עם הקשר הזה של שתי נשים. חשוב שאני כלסבית אספר סיפורים על לסביות, לעומת שגבר יספר סיפורים על לסביות. על זה בעצם המאבק על הייצוג. אנשים רוצים לייצג את הסיפור של עצמם ולא שייצגו אותם אנשים אחרים. אנחנו מתחילים סוף סוף לראות ייצוגים לסביים אמינים יותר או קרובים יותר למציאות, שהם לא כמו מה שהיה עד לפני כמה שנים, ייצוגים שבעצם מגיעים מנקודת מבט גברית, שיש בזה בעייתיות, זה הרבה פעמים פנטזיות גבריות. אז נראה שיש רצון וגם לא חסרות נשים לסביות שמביימות סרטים לסביים. אז למה בכל זאת הקולנוע הזה עדיין לא חדר ללב המיינסטרים ולא מוצג בבתי הקולנוע? את מגישה תסריט לקרן, ובקרן יושבים לקטורים, לרוב גברים, לרוב גברים לבנים, הטרוסקסואלים, מבוגרים, שרוצים לשמוע סיפורים שהם לא הסיפורים שלך. הם רוצים לשמוע סיפורים שלהם. והם נותנים כספים לסיפורים שלהם. בשנים האחרונות זה השתנה, אבל עד השנים האחרונות זה היה המצב. לא היה לך סיכוי. אני רוצה שיתנו לנשים כסף לספר, בשביל ליצור סרט שיספר סיפור על נשים. ולא שהכל יישאר אצל גברים, ואז הם יספרו את הסיפורים שלנו, ואנחנו רק נישאר באיזה מקום מאוד פסיבי, ונצטרך להחליט אם אנחנו מסכימות עם הייצוג הזה או לא. מוכנות?